אז המטה-סוט זה כל מה שקשור ליצירת תוכן ותזמון, באינסטגרם, גם בפייסבוק, גם לתזמן קדימה וכל הקריאיטיב שלהם של המוזיקה ועניינים. זה הביזנס מנג'ר, זה בעצם הפלטפורמה שמאגדת את כל החשבונות, את כל הדברים שפייסבוק מגדיר כנכסים, וזה כל מיני דברים. אם אתם תרדו למטה, אתם תראו את זה, יש דף פייסבוק, הוספת דף פייסבוק קיים, זה ביזנס מנג'ר בבעלות של המנהל, של הבעלים של העסק. אם עושים בקשת גישה משותפת לדף פייסבוק, אז זה כאילו הביזנס מנג'ר הזה מקבל גישה רק לדף. כרגע בואו נעשה על הקהילת עסקים, נעשה הוספה, ואז נראה אם זה בכלל ייתן לנו, או שהוא נמצא בביזנס מנג'ר חדש, כי הוא ייתן לנו התראה. אז נעשה הוספת דף פייסבוק חדש. אוקיי, בואו ננסה עכשיו לעשות, בואו נעשה גישה. הופה. עכשיו תרדו עד הסוף, יהיה לכם, יש גישה חלקית ויש גישה מלאה. תעשו גישה מלאה, זה יסמן את כולם ביחד. אם אתם רוצים לתת הרשאה לעוד בן אדם, מה שאתם עושים זה אנשים, לוחצים על אנשים למעלה, תחת משתמשים, סבא, ומוסיפים עוד אנשים. עכשיו, כל אחד אתם יכולים לתת לו הרשאה נפרדת, זאת אומרת, אם אתם רוצים לתת למישהו הרשאה רק לאינסטגרם, או רק לחשבון מודעות, או משהו כזה, גם גישה זמנית, יש כל מיני דרכים לתת הרשאות דרך הביזנס מנג'ר, ותחת זה תכלס אמורים לנהל את כל החשבונות, כאילו זו הצורה הכי מאובטחת לנהל חשבונות. תחת דף, ברגע שיהיה לכם בעצם אישור של הדף, יהיה לכם אפשרות להוסיף אנשים להרשאות. זאת אומרת, זה הופך להיות נכס בתוך הביזנס מנג'ר, הדף עסקי של פייסבוק, ותחת זה אתם בעצם נותנים הרשאות אינדיבידואלית, בין אם זה שליטה מלאה או גישה חלקית, אבל זה דרך פה אתם נותנים לדף הזה, זאת אומרת, אתם יכולים לנהל פה כמה דפים ולתת לכל אחד הרשאה נפרדת. אז עכשיו אותו דבר לגבי החשבון מודעות, וחשבון אינסטגרם, וחשבון וואטסאפ. וואטסאפ אני לא מאמין שתגיעו לזה כל כך מהר, אבל אם אתם תעשו קמפיין וואטסאפ, אז צריך להוסיף את המספר העסקי גם כן לשמה, אוקיי? הקטע של ההוספה של החשבון מודעות זה אותו קונספט, זה או לשים את הקישור או את ה-ID, אותו עניין, או גישה או שליטה מלאה. שימו לב לעניין הזה של הגישה המלאה או החלקית. ודבר אחרון, חשבונות אינסטגרם. חשבונות אינסטגרם, לפעמים יש שם בעיה קטנה. ברגע שמוסיפים חשבון אינסטגרם, זה מעביר את דף אינסטגרם ומחבר אתכם, אוקיי? כאילו זה עושה לכם כזה חיבור עם אינסטגרם. לא תמיד זה עובד, אוקיי? יש אפשרות חיבור דרך המטה-סוט, הפלטפורמה שהתזמון. יכול לראות אם החשבון פייסבוק או אינסטגרם מחוברים, ואז בעצם זה אומר לך, צריך להיכנס לאינסטגרם כדי לקבל גישה. אז זה בעצם כבר מתחבר אוטומטית לפה, או שתנסו לעשות עוד פעם ואז זה ייתן לכם. כי ברגע שמתחבר למטה-סוט זה מאשר את החיבור הזה. לפעמים יש תקלה, ואם אתם לא מחברים את החשבון אינסטגרם, אתם פשוט גם לא יכולים לפרסם בחשבון אינסטגרם. עוד דבר נורא חשוב, אם אתם תנהלו בהמשך קמפיינים, אם יש לכם חשבון מודעות חדש, תקציב עד 200 שקל ביום, כי מעבר לזה יהיה לכם מגבלה לחשבון. חשבונות מודעות חדשים, יש להם הגבלה יומית, ואם אתה עובר את זה, אז הם מרגישים שזה ספאמי, ואז הם עושים לך חסימה על כל הביזנס, על הכל. ודבר אחרון חשוב מאוד, וזה יהיה באמת אחרון חביב, הפרטים של תיק העבודות. תרדו למטה, לאימייל הזה, להיכנס, אמור להיות שם כפתור של אימות, ואז לרענן את הדף הזה, לראות שהאימייל הזה מאומת.